אתמול בערב אני יושב בבר עם חבר, פתאום מקבל הודעה מרוזנר, אחי בעיה, הקפיצו אותנו. אני הולך למילואים, אני לא יכול להיות בפרק מחר. מה עושים? מה זה? כבר תכננו את האורח, עוד שניה נציג את האורח שלנו. בלגן, אבל אנחנו כאן, ממשיכים מה שנקרא בכל מקרה. אני רוצה להגיד ברוך הבא לירון רוקח, אוהד הפועל תל אביב, חבר שלי, חבר טוב מהקיבוץ. מה נשמע ירון? מצוין, תודה רבה שהזמנת, שמח להגיע. ספר לנו מי אתה, מה אתה? ירון רוקח, בן 37, נשוי להדר, אבא לאיתי, ליאור ונועם, מתווך נדל"ן בתל אביב, וחולה כדורגל, חולה הפועל. חולה הפועל יהיה לנו עוד מה לדבר על זה. אני וירון מכירים לדעתי מאז שהייתי בן 0 בערך. ירון היה עוזר המאמן הראשון שלי בערך בקיבוץ בכיתה ג'. אז יאללה, בוא נתחיל. ברוכים הבאים לפרק הרביעי של פודקאסט בלי כוכבית. הפודקאסט שמביא לכם את הקולות ממחנות האוהדים של הקבוצות הגדולות בישראל. איתי סתיו שיר, אוהד מכבי תל אביב, והפעם עם ירון רוקח, אוהד הפועל תל אביב. בפרק של היום נדבר על ההעפלה המפתיעה של הפועל לסיבוב השלישי בקונפרנס ליג, על הניצחון של הפועל באר שבע בדרך השלב השלישי במוקדמות הצ'מפיונס, על הניצחון בפנדלים של ביתר בדרך הסיבוב השלישי במוקדמות הקונפרנס, משחק קלפים מיוחד, פינה מהעבר עם העברה הגדולה בהיסטוריה של הכדורגל העולמי, ונקנח בקצת מכבי תל אביב שיהיה לי ככה לנפש. פתיח ומתחילים. אז ירון, אני חייב לשאול, אנחנו נתחיל בהפועל תל אביב, הקבוצה שלך, לפני המשחק מול לודוגורץ, איך ציפית, מה ציפית שיהיה העונה האירופית, הקמפיין האירופי של הפועל, איך ראית אותו? תראה, השלד שלנו נשאר משנה שעברה, שלד מצוין, חוץ מלואיזו שעזב, ואני מאמין שיגיע מישהו שיחליף אותו, הקבוצה עצמה נשארה אותו דבר, יש סגל טוב, יש חומר טוב, היה לי ברור שאנחנו עוברים את לודוגורץ, אני חושב שזה ש6,000 אוהדים נסעו להונגריה, זה נתן הרגשה של בלומפילד כמו שער 5, ככה היה שם מאחורי השער, ושעודי שחקני הפועל תוקפים לכיוון שער 5, אתה לא יכול לנצח. זה היה מטורף, האווירה שם מהטלוויזיה. זה השמיצ'יקו. מהטלוויזיה, וואו. אני זוכר. אבל שדרך אגב, לדעתי זה מופע האבוקות הגדול ביותר שהיה של קבוצה ישראלית באירופה. זה היה שם תזמון עם החצוצרות, זה היה משהו מופלא. חייב להגיד על מה שאמרת בהתחלה, על הקבוצה, המועדון הגדול באירופה, בסוף זה השאלה על איכות או כמות. הפועל היו הרבה פחות פעמים באירופה מקבוצות אחרות. ממש לא. פחות ממכבי תל אביב. פחות ממכבי, אבל ההישגים... אבל האיכות, כל פעם שהפועל היו באירופה, זה היה משהו. תראה, בתור אחד שנולד וגדל על קשטן ועל הדאבל של 2000, ואז רבע גמר גביע וופא, זה כאילו, זה דברים שאתה לא יכול להשוות את זה לשום דבר. מצד שני, קבוצה אחרת שמגיעה 8 פעמים בעשור לשלב בתים, אתה גם דבר שהפועל לא עשו. שאלה מה יותר גדול. אבל אני כן רוצה להתעכב על העונה הזאת. אין, ואתה אמרת שעוברים את לודוגורץ. אתה ראית את עצמך בשלב בית של קונפרנס ליג? אני כן רואה את זה קורה, כמו שאני רואה את זה את מכבי ואת ביתר ובאר שבע, שכבר הבטיחו בעצם את ההעפלה לקונפרנס ליג, ואולי גם ליותר גבוה. כן, איזשהו שלב בתים. אני לא חושב אבל שזה יעשה טוב לאף אחת מהקבוצות האלה בשנה הקרובה. כי אם אתה לא מארח בישראל, אז הטיסות כל שלישי, ולחזור בשישי, והשחקנים עייפים... ושתי משחקים בשבוע. שתי משחקים בשבוע, שזה משהו שקצת קשה לחבר'ה הישראלים. ראינו את זה בסוף העונה שעברה, שביתר בעצם הפסידו את האליפות, לדעתי, בגלל זה שהסגל שלהם היה קצר. שמכבי לא היו באירוע בכלל בין השאר. תראה, מכבי בתחילת שנה זה מה שהרס להם, אם אנחנו מתייחסים לשנה שעברה. אז כל עוד אתה לא מארח בארץ, אני... עדיין לא סגור על זה, אבל אירופה, אתה יודע, אתה נלחם בשביל זה, זה משהו מרגש. אתה גם צריך את הזיכרונות האלה, את הרבה דברים אין מה לעשות. אומרים על הלחם והחמה שזה הליגה, לפעמים בא לך סטייק. איך שלא תסובב את זה? בתור אחד שראה את ראול ואונטלר בבלומפילד, בהמנון ליגת אלופות ב-2011. זה גם משהו חסר. אז זה משהו שאתה לא יכול... ההמנון של ליגת אלופות בבלומפילד זה היה משהו עם צמרמורת בגוף. אני מסכים איתך. גם אני חוויתי את זה, אני מסכים איתך. אם אנחנו רגע מתעכבים על המשחק הזה, היה 2 נקודות בעיניי מאוד גדולות במשחק הזה. הראשונה זה הגול הראשון של הפועל, מתפרצת, כמו בספר. תראה, יש משהו בהפועל הזאת, נשים רגע את הגול בצד, היא קבוצה חזקה. אנחנו לא מתפרקים. גם שנה שעברה, אם אני לא טועה, לא התפרקנו. זו קבוצה שקשה לשים גול, יש לך 2... בריונים, מיימבו וצ'יקו באמצע, שכאילו כל כדור הם לוקחים, קוקו שהוא הפתעה מטורפת בעיניי,
וליינר שטיפה... בליגה הישראלית הוא בסדר באמת. לדעתי לא. הוא צריך להיות יותר טוב ממשהו. בסדר. הוא לא תורם יותר מדי והוא עושה המון טעויות. ואהבתי את הסדרת חינוך של ברדה שהוא עשה לו, שהוא יבין שבוא, תתעורר. והקשור באמצע, פלקאו, תקשיב, אתה לא עובר אותו. פלקאו זה גרזן, הם הרביצו לו, הם נתנו לו ברפקים, אתה לא עובר אותו. וקרייב, אני מאוד מחזיק ממנו, אבל הוא חייב טיפונת לשדרג. כי אתה לא יכול שני קשרים שלא מביאים מספרים. שיש לך את פלקאו, שזה מובן שהוא לא מביא מספרים, ואנחנו לא מצפים שהוא יביא מספרים, אבל קרייב צריך יותר לדחוף, ויש לו את זה. כי ראינו שנה שעברה שקרייב הוא רוצה, הוא יכול לעשות את זה. אבל זה לא השחקן שהוא. בעיניי קרייב, איך שאני רואה אותו ואת פלקאו, זה כמו שדן גלאזר היה במכבי בזמנו, זה שני גרזנים, לא עוברים. אתה אומר צ'יקו ומיימבו, אחלה בלמים, בסוף המטרה של הפועל, בסוף זה בכלל לא להגיע אליהם, והם עושים את זה יופי. מה שחסר להפועל, עכשיו לואיזו עזב, ועוד אם אנחנו רצים על הסגל, לדעתי בקישור, להפועל חסר השחקן הזה. אין לה השחקן הזה מלמקין. אני ממש לא מסכים איתך. היצירתי? אני מאלה שחושבים שיש לך את סתיו, שלדעתי הוא הקיצוני ביחד עם עומר אצילי הכי טוב בארץ, שעוד מעט נגיע לזה, אבל האמצע, המספר 10, שיש לך את עומרי אלטמן ואת עמית למקין ואת רויאל קוקין, שאני מחזיק ממנו בצורה מדהימה. רויאל קוקין, עמית למקין, שחקנים לרוץ לאליפות? תן להם. זה שחקנים גם עוד שנתיים לרוץ לאליפות בעיניך? אני אומר לך שתן לרויאל קוקין לרוץ, והוא יביא את זה. שמע, יש לו נגיעות קסם בכדור, יש לו סיבוב, יש לו יציאה מהמקום, תן לו. תן לו, בסדר, אז יש לך את עומרי אלטמן שיתחיל והוא ייכנס באמצע. אני חושב שהם מייצגים את התקרה של הפועל, ובסוף השחקנים, אתה חייב... תן לילדים לשחק. אתה עכשיו לא היית... אתה באמת אומר לך, יש לך עכשיו להביא 10. אם אני היום גיא פרימור... היית מביא חלוץ לפני? אני משאיר את ה10 עם אלקוקין, למקין ואלטמן. אז אתה לא רץ לאליפות השנה. אני רץ לאליפות כמו גדול. תן לו, תן לילד. עם אלטמן, אני יכול להסכים איתך, אני יכול לקבל את זה. אלטמן מבחינתי זה לא שחקן שפותח את העונה. אלטמן זה שחקן שדקה 60 שכולם עייפים, ודרך אגב, הוא השחקן 12 הכי טוב בארץ. נכון. המחליף הכי טוב. צריך את השחקן הזה. ראש העיר, אתה זוכר מה הוא עושה לכם? אני זוכר הכל, אל תדאג, לא שכחתי. ולא רק של תל אביב. אתה זוכר שהוא גדל אצלנו גם? בטעות. אתה רוצה שנדבר על המספר 7 פיו שאיפה הוא גדל? באיזה שער הוא גדל? ואת מי העיפו אותו, אני זוכר הכל. אז אתה בעיניך, בוא נשים, אנחנו עושים את זה רגע. הקישור של הפועל בעיניך, לא לגעת? בעיניי, אני צ'יקו פלקאו זה מושלמים. יש את יונתן פרבר עם רגל נהדרת. כן, קישור, אתה רוצה לעלות קדימה ל-10, 11... גם הקשרים. מחר פלקאו נפצע. בסדר, אז יש לי... תביא חבר'ה מהנוער. די, זה לא עסק. למה לא? זה לא עסק, אתה עכשיו דיברת לפני 2 משפטים על האירופית. זה לא מה שיפסיד לי את האליפות. מה, שאין לך קשר מחליף? מה, זה לא יפסיד לי את האליפות. יום חמישי אתה משחק נגד לא יודע מי בקפריסין. בוא, גם בארץ אתה לא צריך לשחק עם 3 קשרים אחוריים קשים. אני מדבר איתך על אחד. קודם כל אלקוקין יכול לרדת, סתיו למקין יכול לרדת. אלקוקין 6? בוודאי. וואו, אני חושב שיש להפועל פה בעיה. מול הפועל פתח תקווה. אין סיבה שאלקוקין לא יפתח ליד פלקאו. אין סיבה. אני לא רואה סיבה. ואם עומרי למעלה, או תביא את סתיו למקין, שהוא חייב להפסיק להיות קולבויניק. צריך להחליט מה הוא עושה. הוא לא יכול להיות מגן שמאלי, הוא לא יכול להיות מגן ימיני, הוא צריך להחליט מה הוא עושה. בוא באמת נגיע לחוליה התקפית. ואני אגיד לך עוד משהו, מור בוסקילה, תריץ אותו. יש לו רגל נהדרת, הוא מהיר, טיפה חוסר ביטחון, תריץ אותו. תן לי לשחק. אני שומע מה אתה אומר, ואני מחזק לי כמה אוהדי הפועל מסתנוורים מהניצחון בדרבי. ניצחתם בדרבי, אין בעיה, אתם בטוחים שהסגל שלכם הוא ברצלונה הגדולה. קח את כל 4 המשחקים שהיינו נגדכם שנה שעברה. עזוב אותנו, אבל אנחנו כולה קבוצה אחת. אנחנו כולה קבוצה אחת. יש לך 13 קבוצות בליגה. נו. שהפסדתם לרובם בחוץ. שהייתם קבוצת בית מטורפת. אל תשכח שעלינו ליגה. אנחנו לא בתקציבים שלכם, אנחנו לא בגודל שלכם. אני חושב שהיה לכם עונה מטורפת. יש לכם סגל שהתקרה שלו הייתה שנה שעברה. הגיע לתקרה שלו, אין לו מעבר לזה. ממש לא מסכים איתך. על קוקין לרוץ לאליפות, באמת? דניאל דאפה, אם הוא היה מפקיע את כל ההזדמנויות שהיו לו... אבל הוא לא יפקיע אותם. אז זה עניין של מאמן. אבל ההבדל בינינו לבין חיפה... ברדה אמור להפקיע גולים? ברדה היה חלוץ גדול, אתה מסכים איתי? ברור. קח את דאפה. כל יום, 70 בעיטות לשער, 70 פעמים 1 על 1, ובסוף זה ייכנס. הרי הוא חזק, הוא מהיר, הוא חיה, תן לו. תן לו את הביטחון, תעבוד איתו, זה ייכנס. בסוף הגול הראשון נכנס, וזה ירוץ. אפשר להרחיב רגע מילה על סתיו? בכבוד. מאז גילי ורמוט, ששבר לי את הלב, לא היה שחקן כזה בהפועל תל אביב. אתה רק צריך לשמוע את השיר שחקן שלו.
איך הילדים מתרגשים, מה קורה באצטדיון, זה משהו שמאז גילי לא היה דבר כזה. שנתיים הוא אצלנו, הכל טוב. וואי, זה יהיה נוראי. זה ישבור לילדים שלי את הלב, אני לא אצלח לך סתם טובל בחיים. בקיצור, עמדה ראשונה... אפרופו ילדים, דרך אגב, אוהדי הפועל, תהיו מוכנים, כי יש לי 2 ילדים, בני 8 ו6, אחד הוא מלך השערים של הפועל נחשון, איתי, הגדול שלי, יש לו רגל אימתנית, כל ביתה שלו זה לחיבור, והקטן ליאור, זה לא מסי הבא. אז תהיו מוכנים, כי הם יגיעו אליכם בעתיד. אנחנו נחכה להם, יהיה נציגות נחשוניקית בהפועל, אבל אני רוצה גם להתעכב על 2 עמדות האחרות. בואו נלך רגע לכנף שמאל, לכנף השנייה. מור בוסקילה כשחקן ראשון? מור בוסקילה זה לא שחקן לאליפות. מור בוסקילה זה תודה רבה שחקן... שאמרת את זה. לדקה 60-70 שכולם עייפים, והוא רץ, והוא משקיע, והוא נכנס באנרגיות, כמו רוי קורין דרך אגב, שהמחליף של סתיו. אז גם רוי קורין, גם... הם שני מחליפים נהדרים. מי בקצת השני? אני מצטער להגיד, אבל אם לא הקפיצה של שנדה בפאול, בדרבי, ולא הוא בסוף האצטדיון, בחגיגות, שזו החגיגה הכי מטורפת שראיתי בחיים שלי אולי, הוא לא נמצא בהפועל. עם כל הכבוד, זה לא שחקן שהביא לי אליפות. בואטנג, אותו דבר. אני קשה לי, בתור אוהד כדורגל שראה את איתי שכטר ועומר דמרי בהפועל, קשה לי עם חלוצים שלא יכולים לעבור שחקן. חלוץ שלא מהיר נכון, הוא לוחץ והוא משקיע והכל, אבל בסוף הוא לא יעבור באחד על אחד, והוא לא כזה מהיר. וההבדל בינינו לבאר שבע ובית"ר שנה שעברה, זה זלטנוביץ' ושועה 15 גולים כל אחד. זה היה הבדל בינינו לבין אליפות, בטיפה אמונה. אני מאלה שמאמין שהיינו יכולים לעשות יותר שנה שעברה. למרות שהרוב לא מסכימים איתי. אני לא מסכים איתך. אתה יכול לא להסכים, אבל ההבדל בינינו והמינוס שההתאחדות נתנה לכם ניצחון טכני וסתם ביטלו לנו דרבי, כי ראיתי דרבים יותר אבוקות שהיו באצטדיון, וגם אתה, אם אני מניח שראית את זה, כי סתם ביטלו את הדרבי. בסדר, אבוקות, יאללה, עברנו. אם לא זה וטיפה אמונה של הפועל, כן היינו יכולים להגיע לשם. אני חושב בסוף הסגל שלכם, כמו שהוא היום, כמו שהוא היה שנה שעברה, התקרה היא מקום רביעי. זה דעתי, אני מקבל. אז שוב רגע נגיד, עמדה שלמה, כנף שמאל, אין לך. אני מחליף את... כבר, לדעתי מחפשים, תראה, זה ברור שמחפשים. אז כן, אפשר להסכים על זה שזה... אין פה שאלה. 9, אני לא חושב שמחפשים, כי אני חושב שהוא כן רוצה ללכת עם בואטנג, אבל שנדה, אני חושב בעיקר אחרי הטעות הנוראית שלו, שאתה לא עובר שחקן ב-20 מטר, שאתה רואה שהם לוחצים אותך, הם כבר שמו את ה-1-1, אתה רואה, אנחנו צריכים לשחרר, צריכים טיפה לנשום, אז אתה לא עובר שחקן על ה-20 מטר. זה שחקן שאם, כמו שאמרת, אני חושב שזה נכון בעיניי גם לצ'יקו ולעוד שחקנים, שאם הם לא עושים מה שהם עשו בדרבי, הם לא בהפועל היום. לא, צ'יקו, מה יש לך? צ'יקו זה בלם, זה נשמה, זה הלב. אתה לא יכול לדבר על צ'יקו. מאז הדרבי... אתה לא יכול... צ'יקו היום... תזכר לפני הדרבי. צ'יקו היום הוא בדרגת אלוהים אצל אוהדי הפועל תל אביב. נכון, בגלל הדרבי. לפני הדרבי, כמה דיברו על זה שהוא לא ברמה? אולי אצלכם במכבי דיברתם, אבל אצלנו ממש לא. צ'יקו ומיימבו, לדעתי מאז דאגלס לא היה כזה... מיימבו אני מסכים איתך. צ'יקו אני לא מסכים איתך, אבל אני... אבל תדע לך שמיימבו נפצע שנה שעברה, צ'יקו החזיק את ההגנה נהדר. הריצה שלנו של 8 או 9 משחקים בלי הפסד, זה היה עם צ'יקו. ועם טל ארצ'ל, שנהדר, תדע לך, בלם מחליף, גם מגן, גם קשר, מאוד מחזיק מטל, מאוד. שוב, אנחנו סיימנו הרי עם הכנף, חלוץ. אני לא רואה את... כנף, בוא נרגע, נשים את זה באיזשהו מסגרת. כנף בעיניך, חייב להביא. חייב להביא. חייב להביא כנף שמאל. אני גם מניח שיגיע, כי בסוף, אתה יודע... יש לכם זר אחד להביא, אם אני לא טועה, כרגע. כן, ולואיזו עזב, ואתה מצפה שיגיע מישהו, ואני מניח שיגיע מישהו. בחלוץ. אני אגיד לך משהו, גם מה שאני אוהב בהפועל הזאת, שאתה לא שומע את זה. אתה לא קורא בספורט 5, בוואן, בוואלה, אתה לא יודע. הוולקאם מגיע עם לידור אדמוני, ואנחנו בעננים. ומה לגבי החלוץ? אתה חושב שיש לכם 2 מספיקים? אני חושב, אם אני הייתי גיא פרימור ואליניב ברדה, הייתי מחליף את בואטנג. דאפה כמחליף, אני סבבה איתו, שגם עומרי אלטמן יכול להיכנס, אין בעיה מבחינתי בסיפור הזה. אז אתה אומר לא היית מוציא אותו עד שאין לך מישהו במקום, כאילו? לא, תראה, שנדה, אני לא הייתי מעלה אותו יותר. אני אומר את האמת, אני חושב שאני הייתי משחרר אותו, להגיד תודה רבה על הקפיצה דג בדרבי, על דבר אחד שעשית בשנה בהפועל. אבל דבר אחד זכור, ואם אנחנו מתקדמים לכיוון המאמן, איך אתה היית רואה את ברדה כמי הרי בסוף הצעד הבא של הפועל יהיה לרוץ, אני עוד לא מדבר על לקחת אותו, לרוץ לאליפות.
אתה רואה את ברדה כמאמן שמסוגל לעשות את הקפיצה מדרגה הזאת? תראה, זו שאלה. זו שאלה שאני מניח שגם עודי באר שבע שאלו אותה בעבר. תראה, אי אפשר להתכחש לזה שמאז שיניב ברדה הגיע להפועל תל אביב, רק הצלחות. אם היית אומר בשנה שעברה שאתה תסיים במקום הרביעי ותנצח את מכבי, את ביתר, את חיפה ואת באר שבע בבלומפילד, ותעלה לאירופה, מניח ש-99.9 עודי הפועל היו חותמים על זה. עכשיו, היה המון דברים במהלך העונה שאמרתי לעצמך, הוא מקובע. הוא כאילו לא מתחרע עד הסוף, דברים שלא הבנת, והשאלה, תשמע, זו שאלה שצריך לשאול. אני לא בטוח שיש לו את מה שצריך בשביל להביא את האליפות, אני מאוד מקווה שאני טועה, אבל בשום פנים ואופן לא הייתי כאילו, זה לא גם מוותר עליו. לא, מה פתאום. רק על זה סבלנו כל כך הרבה שנים, עם כל מאמנים שהיו מבלבלים לנו את המוח, ואז בא אל יניב ברדה ושקט. אתה לא רואה בעיות, שחקן מוחלף, לא עושה פרצופים, שבעבר כן עשו פרצופים. ואצלו אתה לא רואה את זה. אתה רואה כמה השחקנים מעריכים אותו, ואתה לא יכול שלא להעריך את זה. יש פה, כאילו, אם אני אומר, עוד רגע נעבור למטרות לענה וכאלה, בגדול את העונה של הפועל בעיניי, הדרבי, הניצחון בדרבי, הרגע הכי גדול שלכם, הוא גם מה שבא באוכריכם. בעיניי ברדה בעולם לא יכול לקחת, כמו שהפועל באר שבע הגיעו למסקנה הזאת בסוף, שהוא לא ייקח אותם לאליפות, גם אתם תגיעו למסקנה הזאת בסוף. בעיניי הוא מאמן סבבה, ולא שיקח לאליפות. אז כאילו, אותו דבר שמעתי עכשיו על הסגל, על אותו כנל. יש לכם שחקנים בינוניים, שהתלהבתם מהם הרבה יותר ממה שהם באמת. ולדעתי, אתה שואל את האימור שלי, אם אנחנו רגע נתקדם לעונה הזאת, הפועל יסיימו באותו מקום שסיימו לשעברה. אותו תקרא. קודם כל, זכותך לחשוב מה שאתה רוצה לחשוב. זו דעתי. זו דעתך וזה בסדר, זה לגיטימי. דבר שני, אתה חושב כי אתה מכביסט. אתה בחיים לא תהיה כמונו. אתה לא יודע מה זה. אתה רגיל להיות הכי עשיר, הכי חזק, הכי טוב. שדרך אגב, אני גדלתי. אנחנו יותר טובים ממכם. כשאני גדלתי על קשטן וגוטמן, אתם זרקתם חיתולים משער 11 ועם השחור שלכם. אתה זוכר מתי אני גדלתי? כן, אני זוכר. אני ילד 2000. אני כל השנות העדה של מכבי, הייתה 5 שנים שלא לקחו דרבי, היה... נכון, שגוטמן היה עושה לכם בית ספר. יפה מאוד. עכשיו, מה שאני בא להגיד, שאנחנו סבלנו כל כך הרבה עם שחקנים שלא ראויים, וזה לא רק הניצחון בדרבי מה שעשה את זה. הקהל התחבר, הרי הצעדה הגדולה של תחילת השנה, והטירוף שנהיה סביב המועדון, שאתה מרגיש סוף סוף, חזרתי להיות הפועל תל אביב. חזרתי להיות האימפריה הזאת, שבימי 50 משחקת בגביע הוופא, שמשחקת, שמליבה, שבלומפילד מפוצץ, והשירים, הילדים כל השבוע, רק הפועל מעניינת אותם. תקשיב, אני אוהד הפועל מאז שנולדתי, אבל אני מודה שהיה קצת שנים שקצת... לא עשיתי משחק, מתרחק טיפה, אני מבין מה אתה... טיפה מתרחק, רגשית, פחות פיזית. הילדים כל היום החזירו אותי, והם שרים את השירים, והם, אבא, בוא נלך לבלומפילד, הם רוצים לבוא 4 שעות לפני המשחק. אתה חזרת לזה, ואתה רואה את האנשים, את החברים, אתה שוב הפועל, אתה שוב האימפריה הזאת, אלה שלא מפחדים כמה נקבל בדרבי, אלה שרוצים שמחר יהיה דרבי, שמחר אני אתן לכם ניצחון. שמע, לכדורגל הישראלי כגדול, זה בעיניי חיובי מאוד שהפועל חזרה. הסוף של שנה שעברה היה מטורף. אז הלב שלי לא רעד, הלב לא עמד בזה, אתה יודע, כל יום אחד ביתר, יום אחד מכבי, חיפה שהם כבר לא מעניינים, אבל כאילו זה עדיין משחק מול מכבי חיפה. בבאר שבע, אתה יודע, שישי בצהריים הזה שלא ידענו אם אנחנו רוצים לנצח או להפסיד, אני מאלה שרצו לנצח, אבל זה היה הפסד עם חיוך, בוא נגיד ככה. לעד יהיה שאלה, מה עדיף, לנצח או להפסיד? בסדר, אנחנו לא מכבי שפתחו לחיפה את הרגליים ב-2010, ושבוע אחרי זה נלחמו כאילו הם בלבנון עם שירן יני שלך, של איך שמחתם בטקו. אני אוהב מאוד שאתה משקר לעצמך, זה יפה. לגבי מטרות להשנה. מה אתה רואה כעונה מוצלחת של הפועל השנה? עם הסגל הזה, עזוב, אנחנו לא יודעים מה יגיע, לא יגיע. עם הסגל היום של הפועל, מה עונה מוצלחת, אבל כן ריאלית, מוצלחת. תראה, צריך להיות ריאלי, בוא נגיד זה ככה שאנחנו לא יכולים להתחרות בכסף של מכבי תל אביב. אני כן רואה אתכם רצים עד הסוף ולוקחים את האליפות. לצערי, אני חושב שאם נסיים, אנחנו וביתר, מקום שלישי, 1-3 זה עונה טובה. מה עונה מוצלחת של הפועל? 1-3. 1-3. 1-3, עונה מוצלחת. 3 עונה מוצלחת? כן. לכרגע. עונה מוצלחת. אל תשכח, אנחנו מועדון שהיה רקוב קרוב ל10 שנים. וזה לוקח זמן. ולאט לאט, לא צריך למהר, הכל בסדר. מה העונת כישלון? איך היית רואה עונה שהיא חזרנו להיות הפועל של 10 שנים הרעות? אני לא חושב שבסגל הנוכחי ובהנהלה הנוכחית
אנחנו יכולים לחזור להיות... סתיו פתאום נמכר לחו"ל. אני לא חושב שסתיו ימכר, זה הרבה מעבר. אם כבר גם לואיזו וגם סתיו זה מכת מוות. אני לא רואה שסתיו נמכר, אני מאוד מקווה שהוא לא ימכר. לואיזה חשבת שימכר? לואיזו היה לי ברור שימכר. אני חושב שמקום חמישי ומטה, זה כאילו פלייאוף תחתון. פלייאוף תחתון? אכזבה גדולה. ומידה של פלייאוף תחתון. בעיניך זה דבר שהוא ריאלי שיקרה? שמה, סליחה? לסיים את העונה בפלייאוף תחתון, דבר שהוא ריאלי שיקרה? לא חושב. לא ריאלי? לא, כי יש לך 5 מועדונים גדולים, שזה מכבי, ביתר, מכבי חיפה ובאר שבע. עוד מעט ניגע לזה כנראה בהמשך, אבל באר שבע אני לא רואה אותם כאילו טופ 4, כאילו. מעניין. אנחנו עוד רגע נגיע לבאר שבע, רציתי לסכם את הפועל עם המשחק הבא. רגע, לפני שאנחנו על הסגל, אני חושב סתיו טוראל בתחילת שנה היה השחקן הישראלי הכי טוב בליגה. וברגע שלואיזו נכנס לעניינים, אפשר להגיד מה שרוצים, אבל הם כן הפריעו אחד לשני בסוף. וזה שסתיו, ראיתי את זה במשחקים באירופה עכשיו, יותר לוקח אחריות, רץ להגנה. סתיו טוראל המון פעמים שנה שעברה לא רץ להגנה. ולדעתי זו העונה שלו, והוא הולך לסיים אותה בגדול, כי סתיו הוא איש של מספרים. יש לו משהו ברגל שאין לה הרבה שחקנים. אני אגיד לך מה הדבר היחיד שאני חושב על סתיו, אני חושב יש לו הרבה דמיון לאושר דוידה. אני חושב שנה שעברה, אושר דוידה היה בעונת פריצה, והוא היה בעונת קריסה, ובמידה וזה יקרה לסתיו טוראל, ותעשו את זה איך שאתה רוצה. להגיד שזה לא ריאלי, זה לא נכון, זה דבר שעלול לקרות, פציעה, חוסר חיבור, דברים שעלולים לקרות. אני חושב שלהגיד שלא ריאלי, אני לא חושב פה תסיים בפלייאוף תחתון, אבל להגיד שזה לא אפשרי, לא ריאלי, אני חושב שזה קצת לקפוץ, אבל אני מכבד. בעיניי. תראה, להשוות את סתיו לאושר דוידה זה קצת להחמיא לאושר דוידה לדעתי. כן? בוודאי. אתה יותר צריך לכוון את סתיו. בתחילת השנה שעברה. סתיו לדעתי הוא לא כרגע, אבל הוא יכול להגיע לעומר אצילי. שם הוא צריך להגיע. כשאני מדבר על ירון של היום הראשון לאוגוסט 2025. אושר דוידה לא יותר טוב מסתיו טוראל, כשהוא שיחק כולה בליגה לאומית. ממש לא. הוא שיחק רק בליגה לאומית. תקשיב, סתיו טוראל, תן לי היום, וגם מתחילת שנה שעברה, קח כל ישראלי, כולל שועה ואצילי שהם אדירים. תן לי לבחור שחקן שאני מלא ב-11, זה סתיו טוראל. מה שיש לו ברגליים, שהראש שלו עובד נכון, אי אפשר לקחת לו. אני חושב ששחקן מטורף. בוא נראה איך הוא יהיה השנה, זה דבר ששחקן צעיר בסוף דברים יכולים לקרות. הוא גם לא כזה צעיר היום. 24? לא, לדעתי 5, משהו כזה כבר נוגע. בוא נראה. המזל שלנו היום בהפועל שלא לוקחים שחקנים ישראלים לאירופה, אם אפשר להגיד את האמת. על זה שאתה כל כך בטוח שסתיו טוראל יישאר, זה נטו מלחמה לדעתי. כן, לא, אין ספק, שלא יהיה לך ספק שאם סתיו טוראל... הוא שווה אירופה. שהיום בלגיה, יוון או הולנד אפילו, ליגה ראשונה. אני חושב שאם קנגווה הולך ליוון, רמה, ווייז. כן, אבל היום לישראלים מאוד קשה לצאת לאירופה. נכון. תראה מה קורה ב-MLS, כל הצעירים שלנו הולכים. וראית מה קרה עם דור תורג'מן הלילה גם? ראיתי, ומנור סולומון, הוא סיפר שם שהסולו האוהדים שם בבלבאו. ויה ריאל, כן. כן, אז אם אנחנו רגע מתקדמים למשחק הבא, קטוביץ' הפולנית, איך אתה רואה את המשחק? אני רואה את זה קודם כל בשני מחנות אוהדים, שזה הולך להיות מטורף שם, כי ראיתי כמה סרטונים של הקבוצה הפולנית, והקהל שלהם כאילו בצהוב רק טוב, לא כמוכם נגיד. אז יהיה לנו שוויון בקהל, אבל אווירה מטורפת, כאילו, אין, אתה מחכה לזה, לצערי אני לא יכול לנסוע לזה, כי אני לא יכול להיפרד מאשתי ומהילדים, אבל זה יהיה מטורף. אני חושב שהקבוצות הן יחסית שוות. זה שהמשחק הגומלין בפולין זה טיפה יעזור להם, לפולנים, אבל הפועל הוכיחה שהיא לא מפחדת מאף אחד, ושהם באים חזקים ורעים, אנחנו לדעתי יכולים להיות שווים לכולם. היתרון של הפועל שהם כאילו לקחו את הנקודות דירוג של לודו גורץ, אז הם כאילו מדורגים, אני לא יודע אפילו, הם המדורגים במפגש הזה, מול הפולנים. בסדר, אנחנו הפועל, אנחנו אימפריה, אנחנו לא מפחדים, אתה יודע. בטח, כמובן, אימפריה לא הייתה באירופה 12 שנה, אימפריה. עדיין. אז רק קצת על הקבוצה, היא חזרה לליגה הראשונה בפולין אחרי 19 שנים, לפני שנתיים, כמעט כמו הפועל, אבל קצת יותר טובים. סיימה בעונה האחרונה מקום 5 בפולין, שפולין היא ליגה שמדורגת 10 באירופה. אנחנו 21. אנחנו היינו פעם, אתה יודע, כמו שאבי לוזון אמר, הליגה השישית באירופה. הוא שיהיה בריא. אני חושב שיהיה קשה להפועל, אני חושב שיש משחק 50-50, אני ראיתי איזה תקציר שלהם מהזה האחרון, משחק מאוד 50-50, זה מה שנצח פה, באמת יהיה קהל, אתה אמרת דבר נכון. אני מאוד מאוד שמח על החבר'ה של אליה. יהיה בסדר. יהיה בסדר. עכשיו אנחנו נעבור לקבוצה שבצ'מפיונס ליג, הפועל באר שבע, רוזנר לא נמצא איתנו היום, אבל הוא שלח לנו הקלטה על הפרידה שלו מקנגווה. בוא נשמע. טוב, אז קינגס עוזב אותנו אחרי שנתיים, שזה היה סוג של קדנציה שנייה שלו במועדון.
הוא היה חלק מקבוצת הנוער בעונת 17-18, ולהזכיר, בשנתיים האחרונות הוא ערך 87 הופעות, כבש 29 שערים ועוד הוסיף 20 בישולים. זכה באליפות גם, בגביע המדינה, אלוף האלופים, קיבל את תואר שחקן העונה בעונה האחרונה, קיבל את המקום הכבוד בהיכל התהילה באצטדיון טרנר, בין השחקנים הגדולים שהיו פה חד משמעית בהפועל באר שבע ובכלל בליגת העל בישראל, אם אתה שואל אותי. יהיה קשה מאוד למלא את החלל שלו. הוא עומד באותה רשימה ביחד עם טוני וואקמה ועוד שחקנים רבים וגדולים. יהיה מאוד קשה שוב להתגבר על הפרידה שלו, עד כמעט בלתי אפשרי. אנחנו מאוד אהבנו אותו, אני אישית מאוד אהבתי אותו. ומאחל לו בהצלחה בדרך החדשה. לא נראה לי שיהיה עוד שחקן כמו קינס קנגווה בהפועל באר שבע, וגם אם יהיה, ייקח זמן להגיע עד שיהיה שחקן ברמה הזאת. שיהיה לו בהצלחה, אוהבים אותו. אם אנחנו מדברים על העזיבה של קנגווה, לפני שנגיע לבאר שבע, איך אתה רואה את זה כמשמעות, את המשמעות של זה? שחקן העונה שעוזב אותך בכל קבוצה, אתה יודע, אתה ראית את זה עם זהבי, עם בן חיים, עם גלאזר, זה משמעותי. אבל אתה יודע, אני להבדיל מהקבוצה שלי היום, ושלך אני עוד לא יודע על המאמן שלכם, אבל רן קוז'וך הוא מאמן. לשנה שעברה ראית אליפות של כאילו, אם תיקח את ה-11 שלהם, אני לא בטוח שחוץ מקינגס קנגווה וונטורה, היית מכניס מישהו למכבי או להפועל שלי. אבל רן קוז'וך, תשמע, הם מפלצת. הלחץ הלא מתפשר, הדרך שלו. זה שכולם חשבו שהם יפלו אחרי ההפסד בפלייאוף העליון למכבי של דור פרץ, והוא חזר, וזה אליפות של מאמן, ואני מאוד מחזיק ממנו. שאלה מה יהיה התחליף? תשמע, לפני כמה משפטים אמרת שלדעתך, אתה לא בטוח שהם היו בטופ 4. נכון. אני מאוד מסכים, לדעתי, מה שהיה ההבדל, וזו הוכחה מאוד גדולה אתה צריך פה שני זרים חזקים, זה לקחת אליפות לבאר שבע, אתה מוציא את שניהם, הדיבור שגם ונטורה יעזוב, לא יודע מה יקרה, הדיבור הוא כזה, בעיה. אני חושב שזה מכה אנושה, ברמת אין מה לדבר על אליפות בכלל. מכה אנושה כן, אבל הם הביאו ילד טוב. ניב יהושע, שהוא שחקן נהדר, ראיתי אותו בליגה הלאומית קצת. וליאל פרץ, שאני מאוד מאוד מחזיק ממנו, מאוד. הוא עשה התקדמות מטורפת. אבל הרבה יותר קל ליד שניהם, לא? כן, יותר קל, אבל אתה יודע, בסוף צריך להיות שחקן, וליאל פרץ שחקן. והכנפיים שלהם, גם הכנפיים שלהם טובים. הכנפיים שלהם טובים? אבל אתה צריך טיפונת, שוב, כמו שאמרתי לך במקרה דאפה, תעבוד, תן לו ביטחון, וזה לא אמרתי לאליפות. בגלל זה אני לא חושב, העזיבה של אור בולוריאן, שהיא משמעותית מאוד, וזה שמיגל ויטור, יש לו ברכיים, לצערנו, כן, זה הגיל. על קנגווה ועל הסגל של באר שבע עוד דיברנו בפרק הקודם, אנחנו נשאיר את זה, אני כן רוצה לדבר על המשמעות של הבטחת קמפיין אירופי, חורף חם, מה שנקרא. חורף חם, כן. איך אתה היית רואה את זה קודם כל כלכלית, אתה יכול להביא בסכומים מאוד גבוהים, אתה יכול להביא זרים בסכומים מאוד גבוהים, אתה יכול לפתות חבר'ה ישראלים שמשחקים ב-MLS, שמתגעגעים הביתה אולי. יכול להביא שחקנים טובים. גם מעבר לכלכלי, כמו שאמרת, לפתות, יש לך יותר... השאלה אם אלונה תעבור לרמת שכר של מכבי. כי הפועל וביתר הם בערך באותו שכר, ובאר שבע עדיין לא... בערך נראה לי גם עם הפועל ועם ביתר, שחיפה ומכבי משלמות יותר. השאלה אם אלונה באמת רוצה לעשות את הקפיצת מדרגה הזאת. והיא הוכיחה בעבר שהיא יכולה, למרות שתדע לך, שאלונה הביאה בסכומים גדולים, לא תמיד זה הצליח. מאוד, זה בדיוק מה שבאתי להגיד. אני ורוזן דיברנו בפרק קודם על וואקמה, שוואקמה עזב, לקח 6 שנים להגיע קנגווה. אתה חושב בסוף לקח 6 שנים להגיע זר ברמה הזאת. אני חושב שהדבר הזה, כמה שעודי באר שבע שמחים, והם צריכים להיות שמחים, זה חלק מהמשחק, זה בעיה. כי הם יהיו בקמפיין אירופי ודאי, גם אם זה הקונפרנס, הם הופכים מלהיות קונטנדרית לאליפות, זה יקשה עליהם. מצד שני, היא להביא שחקנים הרבה יותר קל, שאתה אומר, תראה, אני משחק באירופית, תראה, אני משחק בקונפרנס. אבל להביא זרים היום לישראל, זה שאנחנו יום מלחמה עם איראן, יום לא עם מלחמה עם איראן, זה לא כל כך קל. פטאצ'י הגיע במלחמה, מילסון הגיע במלחמה. נכון, מסכים. כל הזרים של הפועל חוץ ממיימבו הגיעו במלחמה. הטיפול של אלונה ברקת וספרה במלחמה עם הזרים היה פנטסטי. הכל היה מוכן, נסיעה לירדן ביחד, מחנה אימונים ביוון. זה עשו את זה באמת באופן מאוד יפה. יש פה שאלה, איזה זר, בסוף זר רואה ישראל, למה ייכנס לכאב ראש הזה? מצד שני, זה כסף, אבל הבאת את לואיזו שהכוכב הכי גדול בקפריסין.
ומכבי הביאו עכשיו חלוץ שאני לא ראיתי אותו, וחיפה מביאים מיליון זרים כל הזמן שמחליפים את עצמם. זה יותר קשה, אבל זה... כן, בסוף זה עניין של כסף. כן. אבל אתה יודע, משהו בבאר שבע, אחרי אליפות אתה כזה נרגע. אני מסכים איתך, אני חושב שקשה. מצד שהם חייבים להביא לפחות אחד או שניים. אם אנחנו גם בוא נפרק שנייה את באר שבע, נתחיל מההגנה. זרקת שתי משפטים על מיגל ויטור, בעיניי זה אגדה באר שבעית. אין ספק. אתה ראית במשחק האחרון, שני משחקים אחרונים, דיברתי על זה גם עם... לא, זה נשמע משהו, הכניס את הגול שם מול מי זה היה בסוף? לא זוכר, אני מדבר בכלל הגנתית, שני המשחקים האחרונים ראית כמה שחקן כזה, כמה הוא היה משמעותי, מצד שני, זרקת את זה בשתי מילים, אני אשמח אם תרחיב, לבנות עליו כבלם פותח. אתה לא יכול לבנות על מישהו, גם מבחינת הגיל שלו, והוא לא קשיר, אם הוא קשיר, מיגל ויטור אני לא יודעת אם מביא לו מחליף בכלל. ואתה לא יכול לבנות על בלם בין 37-8 לטיסות כל שבוע שזה... והבלם, בדיוק, והבלם השני, דיופ, הוא בכלל, תקשיב, הוא לא באירוע. לא, אבל הם הביאו את רוטמן, הפועל פתח תקווה שהוא נהדר. הוא נהדר. פרק קודם, רוזנר אמר על זה, תן לרוטמן. ותקשיב, משחק אחרון, דקה 35, רוטמן, לא, דקה מחצית זה, אם אני לא טועה, מחצית ראשונה, רוטמן החליף את דיופ. לפני באר שבע היו לא באירוע. הוא מחזיק כדור נהדר, רוטמן. וגם עושה הגנה טוב. כן? הוא עושה הגנה אחלה. דיופ, תקשיב, מעבר ללא זר משדרג, זר פוגע, מה שאמרת על רוטמן, אני מסכים איתך, זה חיזוק, אבל עדיין, אתה מדבר פה על שלושת הבלמים שלהם, אחד, אתה לא יכול לבנות עליו כבלם פותח, שני, אתה לא יכול לבנות עליו בכלל, שלישי, צעיר שתצא לו להיפתח. בעיה. כן, אבל ראינו שרן קוז'וך עושה קסמים. עם הקבוצה שלו, כי מבחינת סגל, הסגל של השנה שעברה לא היה יותר טוב משל ביתר או מכבי. אבל הם שתי שחקים יותר טובים משל ביתר ושל מכבי ביחד. שבסוף קנגווה, זה שחיל שם לביתר, זה בטדי. ואם עוברים להתקפה, אני סקרן לשמוע מה שאמרת מקודם על שני הקיצוניים שלהם. משחק שהם חייבים פה גול, ביתר ראשונה למסגרת, דקה 64. זה אומר משהו. שני הקיצוניים שלהם לא שחקנים מספיק טובים. קודם כל, זה שהם לא מספיק טובים זה נכון. אבל זה שהם יכולים לעשות את זה. הרי אחמד הגיע למלא הזדמנויות, ובסוף זה לעבוד איתו, כי הכדור ייכנס בסוף. אז ברגע שזה נכנס... זה לא גישה, אבל טיפה של תן לו. לא, גישה שמכבי חיפה עד היום קורסת נכון, בגללה. אבל זה תן לו אם תעבוד באימונים. וקוז'וך, אתה ראית שהוא יודע לעבוד באימונים. הוא כן יודע לקחת שחקן כמו אליאל פרץ שהתנדנד בהפועל חיפה, ורצו אותו בהפועל, לבין שמע, הוא שחקן פותח בנבחרת ישראל. נכון. וזה ההבדל. יש פה שאלה כמה קסם הוא יכול לעשות. אני חושב שלתת לו יותר מדי שחקנים, זה יותר מדי סימני שאלה. אין ספק, יש שוב, לבאר שבע איזה 8. אתה יכול ליפול עם זה, אבל אתה גם מאוד יכול להצליח עם זה. עם 8 סימני שאלה, יהיה קשה. 8 לא, אבל עם 2 אתה כן יכול להצליח. גם על קשר מחליף דיברנו סימן שאלה, בלמים זה 2 סימני שאלה. אתה מסכים איתי שאחרי שקיבלו כמעט 3 מיליון יורו, יגיע קשר אחורי טוב? שאלה? נכון. לא תמיד פה, בחיפה מביאים לך כל מיני נאואלים במיליונים וכלום. בסדר, כי חיפה יש מנחוס עליהם. מנחוס זה הגדרה יפה. ועכשיו נעבור לפינתנו, רגע מהעבר. הפעם בפינה מהעבר אנחנו חוזרים לקיץ 2017, להעברה ששינתה את פני הכדורגל העולמי. כשניימר עבר תמורת 222 מיליון אירו מברצלונה לפריס סן ז'רמן. ניימר היה אז בברצלונה חלק משלישיית ההתקפה אולי הגדולה בכל הזמנים, עם מסי וסוארז, שחוץ מלזכות בכל התארים האפשריים הייתה מחוברת מאין כמוה. אבל רגע המפנה היה ב8 במרץ של אותה עונה, כשניימר במשחק חייו הוביל את ברצלונה לקאמבק הגדול בתולדות ליגת האלופות, על אותה פריז שהוא עבר אליה בסוף. אבל הקהל הריע למסי, וניימר שהבין שאם הוא רוצה להיות הכי גדול, עליו לצאת מצילו של הפרוש. המעבר לפריז לא צלח כצפוי, הפציעות פגעו בו והקבוצה לא הצליחה להגיע להישגים, ועד היום כשמסתכלים על תקופת השיא של ניימר כשחקן, היא הייתה בברצלונה. ממש השבוע ניימר הודיע על פרישה מנבחרת ברזיל, בה הוא מחזיק בשיאים ואהוב מאוד, אבל בספרי ההיסטוריה של הכדורגל הוא לעד ייזכר כפוטנציאל מבוזבז, כנסיך שלעולם לא הצליח להפוך למלך. אני חייב להסכים איתך. אני חושב שהמעבר הזה זה אחת ההחלטות השגויות. ומעבר לכדורגל, כי שניימר היה ליד מסי ופיקה ופויול וצ'אבי ואיניאסטה, הוא לא התנהג כמו שהוא התנהג. והוא היה יותר מקצוען. אבל זה כמו צרה של ברזילאים, כמו שקרה עם רונלדיניו ורוביניו. קקה פחות, אבל כל המסיבות וכל אני חושב שניימר מבחינת כישרון שני למסי. אבל זה שבראש הוא לא היה חזק כמו קריסטיאנו, כמו מסי,
זה פיקשש וזה הרס, כי אני מאוד מאוד מחזיק מניימר, ואני הייתי בטוח שהוא יעשה את ההשתדלות במונדיאל, וכן יהיה אקס פקטור של נבחרת ברזיל, כשהכריזו שניימר בסגל של ברזיל, שמחת, ורצית אותו, ורצית לראות את קריסטיאנו, ואת מסי, ואת השחקנים שגדלנו עליהם. כי היום הם מכונות, זה הרגש של ניימר. בסוף זה טעות שבעיניי לא רק שפגעה בו, פגעה גם בברצלונה, גם בכדורגל העולמי, אתה רואה. נכון, לקח זמן לברצלונה להשתחרר מהעול הזה. הם קנו סתם את קוטיניו ואת טמבלה שהיו בזבוז כסף מטורף, כי הם לא התאימו, כי הם היו צעירים, יותר מדי, אתה יודע, להסתכל על ניימר. הרי ניימר ב-2015, בעונה לפני זה, כשהם לקחו את ליגת אלופות, הוא היה השחקן הכי טוב בעולם. בוא, אפשר להגיד את זה. מסי הוא אלוהים, אבל ניימר היה השחקן הכי טוב בעולם בשנה הזאת. הוא עשה שם דברים מופלאים, אתה תראה סרטונים שלו. תשמע, לא לקחו לו את הכדור, הוא רקד על המגרש בצורה שחוץ מרונלדינו לא ראיתי מישהו שרוקד ככה. וזה חבל. וטעות שהוא שילם עליה. נכון. בסוף, קריירה. טעות שהוא עשה מיליון מיליארדר אבל כן, אם אתה רוצה להיות מקצוען ואתה מסתכל על קריירה של כדורגל, זה לדעתי זה הרס לו את זה שבמקום שידברו עליו בברזיל ברמה של רונלדיניו, רונלדו, ריבלדו, פלה כמובן, שהוא פחות. שהוא יותר בגבול של אדריאנו וקקה אם מדברים על כדורגל מברזיל, איך אפשר שלא לקשר את זה לביתר ירושלים? ברזיל. הגזמתם קצת עם השירים. 4 שירים דרך אגב. מה? יש לביתר ירושלים. אתה... שמע, ציפיתי, ואתה רואה, הם חוזרים כל הזמן על אותם שירים. אני די בטוח שכללו אותי בתגובות אוהדים, אבל אין מה לעשות. איך ראית את המשחק של ביתר? ראיתי, כי אבא של אשתי, קצת הצבנתי אותו יומיים לפני זה, היה שם פעם ראשונה במשחק בחול, והוא מאוד נהנה. ראיתי את הפנדלים, כי זה על הזמן של המשחק של הפועל, אבל אחרי זה ראיתי את התקציר המורחב שמה, סילבה... של המשחק. סילבה, בסוף ביתר קבוצה מצוינת, אבל שוער... לא טוב. שוער בסוף צריך להביא אליפות. לנו היה תיניימה, לכם את רייקוביץ', ניר דוידוביץ', שביט אלימלך. בסוף שוערים הם חייבים להיות האקס פקטור. באר שבע לקחו אליפות עם דודו גורש. בסדר, אבל באר שבע היה להם קבוצה של מליקסון, בוזגלו ווואקמה וברדה. אבל אני חושב שביתר ירושלים, בסימן שאלה מאוד מאוד גדול, אם ירדן שועה יהיה מוכן לעשות את המשמעת הטקטית ואת הריצה המטורפת שאלמוג כהן ידרוש ממנו, וכמה עומר אצילי כשיר. כי אם עומר אצילי כשיר, אתה לא עוצר אותו. הגול שהוא נתן זה גול של עומר אצילי פריים, כאילו. אני חושב שלא יודע אם תסכים איתי, אבל ב-20 שנה האחרונות הוא שני לערן זהבי. כאילו זה משהו שהוא טאבו, שעומר אצילי בפינה שם, מקבל את הכדור, ושהוא כשיר, אני חוזר לזה שהוא כשיר, כי הוא לא נראה כל כך כשיר. ואם הוא יוכל באמת לרוץ עונה שלמה, אני סקפטי, אבל אני מקווה מאוד שלא, כי אתה יודע, אני לא מחבב את ביתר, אבל ברגע שאם אצילי ושועה ביחד, בראש טוב, בכיוון, תשמע, אתה לא יכול לעצור אותם. היום הסגל של ביתר, בעיניך, מועמד מספר 1 לאליפות? לא, אני עדיין חושב שמכבי יותר חזקים. אני חושב שדווקא יש משהו המעבר, בסוף זה לדעתי ההבדל הוא המאמן. אם היום יצחק היה מאמן של ביתר, לא הייתי מסכים איתך. הייתי אומר שביתר מקום 1. אני מסכים איתך ב-200%, כי יצחק, תשמע, ירדן שועה, אנחנו כבר 10 שנים בערך מכירים אותו, וכולם יודעים שהוא שחקן נדיר. תשמע, הוא עושה דברים בכדור שלא עושים. וברגע שיצחקי הבין איך צריך לעבוד איתו, זה עבד. והצילי שמקבל את הכדור וההגבהות שלו, אבל בגלל זה אני לא חושב שזה יעבוד עם אלמוג כהן. אני חושב שהם הפסידו גם את המנהל המקצועי הכי טוב בארץ, וגם את המאמן לפחות טופ 5. מנהל מקצועי הכי טוב בארץ. לא, הוא הביא לפה זרים לא רעים בכלל. בסוף יש מישהו שעומד על הקווים. כן, אני חושב ברק יצחקי עשה, אם הוא היה טיפה מחלק את הזמן בין השחקנים ונותן להם לנוח, הם לא לוקחים אליפות. הרי בסוף, מה, הוא היה ככה מאליפות. היה מאוד קרוב. אני כן הייתי מופתע שהם עברו באירופה, אני מודה שהייתי בטוח שארנק היו יותר טובים ויעברו אותם. פנדלים, מה שנקרא, זה הרבה מזל. פנדלים זה מזל. סיבוב הבא שלהם את אוסטריה ווינה. משחק מעניין. כיף באוסטריה. נראה לי, יש שם אווירה חשמל עם אני דרך כלל חושב, ואני מאוד אוהב אבוקות, פה דיברנו על הפולין הפועל, צריך טיפה
למתן. נראה לי גם הקהל של בית"ר, של הפועל, של מכבי. צריך טיפה להירגע עם ה... מה, בקטע של ה... כן, זה כבר... אוסטריה הבינה שם הסיפור לפני כמה שנים עם אשדוד, אם אתה זוכר, שרדפו אחריהם שם. כן, וגם, אתה יודע, מפחיד אותי מה שבהפועל בפולין, ואוהדי בית"ר שהם לא בדיוק אנשים הרגועים במדינה. אבל תדע לך, יש מישהו, שחקן של בית"ר הביאו שאני מאוד מאוד מחזיק ממנו, יוג'ין אנסה, ואם ידעו לנצל אותו נכון, אני לא הבנתי איך הפועל לא קפצו עליו, כי הוא כנף שמאל עם רגל ימין, זה בול שלכם. והוא מהיר כמו שד, כאילו, והוא ירד את הליגה, אז כאילו, תביא אותו. זה שחקן של 10-15 גולים בשנה. קל. היה איזה קטע שסקרנתי, אמרתי, נשמע מה אתה חושב עליו, והיה שחקן מהקבוצה של אוסטריה ווינה שאמר שבית"ר טובה יותר מהם, ומבחינתו הליגה היא הדבר הכי חשוב. כמה לדעתך זה, אתה יודע, להשתיק, וכמה באמת אתה חושב שמאמינים בזה? אני חושב שבעידן של היום, זה כל בלבל את המוח, זה כדורגל, זה לא פילוסופיה, תעלה כמו מטורף, תראה את הקהל מאחוריך, אם אני עם חצי ברך וקרס יכול לרוץ, אז יכולים לעשות את זה כמו שצריך. השאלה שלי על בית"ר, כמה האובדן של ירין לוי באמצע? זה שאלה באמת. אני חושב שרואים את בוריס אינו במשחקים האחרונים, שהוא מחפר על זה, לאורך זמן, אני לא יודע. אני חושב שבית"ר חסר לה שם. עדי יונה, משהו שם, הפציעה שלו היא ארוכה מדי, והעיבוד של מיכה, אני חושב שזה משמעותי, ואני לא מבין למה לוותר על שחקן כמו דור מיכה, שזה הזוי בעיניי. הוא אמר באיזה פודקאסט אברמוב, שהם אמרו למיכה שהוא יהיה כאילו מהספסל, ומיכה לא קיבל את זה. דקה 70, אתה יכול להיכנס, אחי. אמרת את זה על אלטמן, שהוא שחקן 12, לא כל שחקן מסוגל להיות שחקן 12. אני לא מכיר את מיכה באופן אישי. כן, אבל לא כל... מה שאלטמן עושה... תקשיב, אני חושב ש... אלטמן בא מהקבר. כן, אבל גם להיות השחקן ה-12 צריך אופי מסוים. אתה יודע, בכדורסל אומרים השחקן השישי, צריך אופי מסוים שלא לכולם יש אותו. עובדתית, לא כל אחד יכול לעלות מהספסל. אני זוכר שפעם הייתי שיחה על זה, לא זוכר אם זה היה בן חיים לדעתי, זה טל בן חיים, שהיה שחקן מטורף, הוא לא היה עולה מהספסל אף פעם טוב. אף פעם הוא לא היה עולה מהספסל טוב. הימור שלך, בית"ר אוסטריה ווינה? בית"ר. כן? אני חושב שגם הפועל וגם בית"ר עושות את זה כמו גדולות. רגע, עושות שלב אבל? כמו גדולות. עושות שלב בית? תלוי בהגרלה בפלייאוף. זה מחר ההגרלה? נכנס יותר קשה. אני דרך אגב לא בטוח שזה טוב להפועל ובית"ר לעשות שלב בתים. אני בטוח שזה לא טוב. מבחינת להרוס את הליגה, כי אני אתן לי לרוץ עד הסוף וזה מדגדג. אבל אני רואה את גם הפועל וגם את בית"ר. תשמע, זה לא משימות בלתי אפשריות. באר שבע אני לא רואה אותם מצליחה לעבור. בצ'מפיונס ברור שלא, אבל שלב בתים מסוים. ומול מי מכבי תזכיר לי? מה זאת אומרת? מול מי מכבי? אנחנו בדיוק עכשיו הגענו למכבי. הגענו לרשעים עכשיו? צסקה סופיה. נו. אני רוצה רגע לעשות את מכבי. דבר ראשון, אנחנו דיברנו בפרק הקודם על חלוץ שחסר לנו. אסתר סוקלר חתם. לא מכיר, לא ראיתי טיפה סרטונים. קשה לי מאוד לראות שכל הסרטונים שלהם חולצה אדומה, זה בעייתי מאוד בעיניי. אבל חלוץ, מכבי היה חסר לחלוץ, הגיע חלוץ. למה חסר למכבי חלוץ? מה עם אבו פרחי? חלוץ אחד. בסדר, יש לך את מדמון, יש לך... מדמון לא חלוץ בעיניי. אז מה הוא? מחליף את דור פרץ. אני אמרתי את זה פרק קודם, מדמון כ-10, כשדור פרץ שצריך לנוח מדי פעם. אבו פרחי, אני אמרתי על אבו פרחי שאני רוצה אותו בכנף. וחלוץ אין לי, וניקולאסקו גמר כאילו. בסדר, הוא גמור כבר. לחזור לאבו פרחי במשחק הגביע. אלוף האלופים? לא, במשחק הגביע, לא, בגביע המדינה, שהיה פועל מול מכבי, הייתם ב10 שחקנים. והוא היה מגן ימין. שמע, הוא היה נראה כמו 3 שחקנים. מטורף. הוא רץ, מה זה הדבר הזה? כאילו דני אלוויס, כאילו הוא פה, הוא בכל מקום נמצא. אבל זה רק מוכיח זה לא אומר שהוא חלוץ. אבל הוא שם את הגולים. אני רוצה, הוא לא שם מספיק גולים שנה שעברה. בסדר, תן לו. עכשיו הוא פתח נהדר עם 2 שערים באלוף האלופים. גם באירופה. תן לו, למה? אני חושב תפסיק תסמוך על הילדים. אני סומך עליו ככנף, הוא שחקן, בריינה, בעונה הראשונה שלו בליגת העל, הוא היה כנף והוא היה מטורף. אני רוצה אותו בכנף. חד משמעית. אני רוצה את אבו פרחי בהרכב לפני הרבה שחקנים אחרים, אבל אני רוצה חלוץ. ואני חושב שסטוקלר זה אחלה החתמה, במיוחד עם זה שאתה רוצה לעשות אירופה. נכון. אתה חייב את עוד חלוץ. אני חושב שמכבי פועלים נכון יותר משאר הקבוצות, בקטע שהם מסתכלים על הסגל, על זה שאני רוצה שני הרכבים שישחקו, אבל בסוף, אני מסכים עם הגישה הזאת, אבל כשאתה מגיע לינואר וסיימת עם אירופה, ויש לך שחקנים שלא מפסיקים לעשות לך פרצופים בספסל, ואתה יודע איך זה שחקנים ישראלים. הרי חזקאל לא יקבל את זה שהוא לא יפתח כל שבוע בהרכב, ופתאום דן גלאזר, עם כל הכבוד שהגיע, הוא גם יתחיל להקם פרצוף, וזה יקם פרצוף.
ולא יודעים תמיד איך להסתדר עם זה. לרוב במכבי, ואתה רואה את זה במהלך השנים, זה הרבה פחות יצא החוצה. ראיתי את האלימות שהייתה אצלכם שנה שעברה, שהבלם שלכם פירק חצי קבוצה במכות, ואתה יודע. שנה שעברה הייתה שנה יוצאת דופן. ואם אתה מוציא את זה, אתה שמעת סיפורים של בן חיים ושל זהבי ושל כל... שזה קרה מאוד נכון, פעמים. כי היה שם את ג'ורדי, וג'ורדי, אתה יודע, זה נשאר... גם אחרי ג'ורדי, לא, אבל זה נשאר... איביץ' היה גנרל, אתה יודע. ואני דרך אגב מאוד מסכים עם הגישה הזאת. כאילו, בסדר, לפעמים חברים... וגם אני אגיד לך יותר מזה, לפעמים אנשים יכולים להקם פרצוף ולהתמודד עם זה. אתה מקבל מספיק כסף, תעקם פרצוף ותשחק. אם יש לך בעיה עם זה, יש לך בעיה. שחקן צריך לדעת להיות על הספסל, לדעת לעלות כמחליף. גם דן גלייזר ילמד את זה. להגיד לך שיהיה מושלם? לא אגיד לך את זה. אבל אני חושב שלהבדיל מהמכבי הגדולה של השנים האחרונות, אין לכם שחקן שהוא שובר שוויון. נכון. אני חושב שזה מה שפגע בשנה שעברה. שנה שעברה, בעיקר אירופה פגע בכם, אבל... זה דור פרץ לא יעשה עונה של 20 גולים. קח בחשבון. וגם אם כן, אני לא הייתי רוצה שזה מה שהוא יעשה. אני דיברתי הרבה על דור פרץ שהייתי רוצה שהוא יחזור להיות קשר, שמפקיע גולים מדי פעם ולא קאפ. שמע, אתה לא מכיר את סוקלר. אני גם לא. אתה לא, זגיב יחזקאל פתח חזק. אבו פחי, יש שחקנים בעיניי עם פוטנציאל להגיע לשם. אני מודה שזה חסר לי. תראה, בסוף להביא זר ולפגוע ב-20 גולים, זה לא דבר צריך הרבה מזל. צריך המון מזל, בסדר, אתה יודע, כמה משחקים ראשונים נוחים, ופתאום זה מתחבר, אז כאילו זה יכול לרוץ, אני לא אומר שלא. אבל בהרגשה שלי, לא יודע, אני רואה את מכבי כאילו רצה עד הסוף. אני מאוד מקווה שאני טועה, אבל זו... מקווה שאתה טועה על ביתר, מקווה שאתה טועה על מכבי. ולא, בהפועל אני די בטוח שאנחנו עושים 1-3. רציתי לדבר על עוד נקודה, על האיסור על מכירת כרטיסים של מכבי. היה עכשיו סיפור עם האבוקות, ואני לא מצליח להבין את זה. כל הקבוצה הישראליות עשו אבוקות. נכון. איך שהקבוצה היחידה שיש לה איסור כרטיסים זה מכבי. תראה, זה מטורף. בארץ תמיד נותנים לכם הנחות על כל דבר, אז באירופה לא נותנים לכם הנחות. אז אתה אומר שזה ככה אמור להיות. כי אם אתה רוצה שבדרבי יהיה קהל, ואז אתה בוחר למה אין קהל בבאר שבע כל שבוע, אז זה לא עובד ככה באירופה. לא, כי לבאר שבע לא ויתרו על קהל חוץ. אני אוהב את ההתבחנות של הפועל, אבל זה לא תמיד רלוונטי. אני חייב להגיד דבר אחרון, במקרה של הדחה, מכבי בבעיה. למה? אנחנו נרד לפלייאוף הקונפרנס עם הניקוד של צסקה סופיה. אוקיי. שזה אומר שאנחנו נהיה בוודאות לא מדורגים. יש שם קבוצות כמו אטלנטה, פרמייר ליג, קבוצות מליגה ספרדית. אם אנחנו לא עוברים את צסקה סופיה, שאנחנו נהיה פיבוריטים והכל, אבל זה יכול לקרות. נכון. אנחנו בבעיה. מאוד גדולה. אני חוזר ואומר, שנה שעברה הקמפיין של מכבי היה מזעזע. אתה מסכים איתי? אני מעדיף קונפרנס. אין לנו היום, אם אין לך את בלומפילד וסמי עופר או טדי או טרנר בבאר שבע, אין לך שום סיבה, כאילו מה זה לך סיבה? זה מאוד מאוד קשה, המסעות האלה. אם זה בארץ, אתה יכול להילחם. אבל אני לא חושב שאף קבוצה ישראלית היום ברמה של ליגה אירופאית. שבקונפרנס אתה כן יכול לגנוב יותר. נכון. ההגרלה ביום שני של הקונפרנס והכל, כמו שדיברנו, גם הפועל, גם ביתר, גם מכבי אם מגיעים לקונפרנס. באירופית זה עדיין לא בטוח, כנראה נהיה מדורגים אם אני לא טועה, אבל זה הגרלות מאוד משמעותיות. אנחנו רגע לפני הסיכום, אימור שלך, 4 קבוצות ישראליות. איזה בתים ואיפה? הפועל באר שבע. קונפרנס. מכבי תל אביב. קונפרנס. הפועל תל אביב. קונפרנס. ביתר ירושלים? קונפרנס. אני מאמין בכדורגל הישראלי. מעניין מאוד. אני חושב יש גם נהירה מאוד גדולה, שפעם לא היה, של קהל מטורף שצמא לכדורגל אירופאי. אני מקווה שאני אוכל גם לקחת את שני הבנים שלי, אם אשתי רואה את זה. אם היא נשארה עד לכאן. לכאן. את גם מוזמנת. כאילו לטוס איתנו, לא למגרש. אבל אני כן רואה את הכדורגל הישראלי חוזר ובגדול, אחרי שנים משמימות. הסוף של שנה שעברה היה מותח, אני רואה את זה גם השנה, שאנחנו 4-5, אפילו יודע מה, חיפה יכולה להפתיע למרות שאני לא רואה את זה קורה. וה3-4 קבוצות רצות עד הסוף בליגה, זה כאילו, אני מרגיש, זה כאילו, יש משהו מאוד מרגש בכדורגל הישראלי, שהמון שנים לא היה. והפועל החזירה את זה, אין מה לעשות. אז חברים, הגענו לסיומו של הפרק הרביעי של פודקאסט בלי כוכבית. מוזמנים להאזין לכל הפרקים שלנו בספוטיפיי וביוטיוב, להגיב לנו מה אהבתם ומה פחות, ועל מה תרצו שנדבר בפרקים הבאים. ומה חשבתם על האורח שלנו כמובן. נשמח לבוא שוב, סתיו, תודה רבה שהזמנת אותי. תודה רבה שהגעת. קטעים קצרים יעלו לדף האינסטגרם והפייסבוק שלנו, פודקאסט בלי כוכבית, וגם לשורס ביוטיוב. מוזמנים לשים עוקב וסאבסקרייב, להדליק את הפעמון ולשתף. תודה רבה שהאזנתם וצפיתם. ירון, תודה רבה. תודה רבה.